תקשיב, תקשיב. אמרתי, כן. תקשיב, תקשיב. אבל שנינו כהנים. סוף הדרך, תקשיב. זה לא משנה. איך בא לך שאני אקרא לך? משה, בסדר? אני רוצה לראות משה. משה, משה, בסדר, עכשיו שתקל. כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? למשה, נכון? אבל אתה מפספס משהו בסיפור. כשאני אומר שאתה רוצה, אני לא מתכוון למשה, אני מתכוון לאלוהים. אוקיי, גם אני. כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? לאלוהים או למשה? אני הבורא. אז אם אתה הבורא, אז מי רוצה שעכשיו יהיה חושך? אני. יפה. רגע, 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 תעצור, רגע, תעצור, תעצור, תעצור. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לאלוהים? כן, יפה, עכשיו. עכשיו, יש דבר בעולם שקורה שלא אלוהים רוצה אותו? לא, נכון? כי אם יש, אז הוא לא הבורא. נכון. יפה, זאת אומרת, שאם אתה אומר אני, אתה מתכוון לבורא, אז כל מה שקורה זה מה שאתה רוצה. אז זו שאלה. ואתה, כבורא, רוצה שמשה יחשוב שהוא לא רוצה. גם נכון? רגע, מה זה בוא נגיד? משה רוצה שיצוותו אותו? לא. אני הולך בשיטה שלך. רגע, משה רוצה שיצוותו אותו? לא. מי גורם לכך שמשה לא רוצה שיצוותו אותו? אתה. אתה, כבורא, רוצה לצמצם את עצמך, לברוא את משה, ושמשה יגיד, לא רוצה שיצוותו אותי. זה לא יכול להיות. מה לא יכול להיות? רגע, רגע, מה שאמרתי עכשיו לא נכון? זה חד כיוון יבוא? מה? יש בורא, לא, יש עוד כמה צוצות, כמה כיוונים. רגע, רגע, חכה, חכה, אני איתו. יש בורא, יש בורא. הוא עושה הכל, עושה הכל. אין בורא, אין בורא. הכלום עושה הכל, הכלום עושה הכל. עכשיו, אתה הראשון בשרשרת? כן. עכשיו, יש משהו שקורה שלא הבורא עושה? אין. נכון? כן. זאת אומרת שכל, ושאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? לבורא, מי אתה באמת? גם אם אתה לא מתכוון, אבל מי אתה באמת? הבורא. זאת אומרת שכל מה שהיה, הווה ויהיה, מי גרם לכך, מי גורם לכך, ומי יגרום לכך? מי? אני. יפה. זו התשובה א'. אני חושב ששתי רעים מזמן. רגע, רגע, אין שתיים, יש אחד. אחד, עד ראשון. שנייה, איך יכול להיות שאני... תגיד לך עכשיו. יש אין סוף. איך יכול להיות שאני... איך יכול להיות שאני מחוסה מעצמי? עוד פעם? לא, אתה מתקן. עבודה? אני, תדייק, תדייק, תדייק. רגע, סטופ, תגיד... גם אני, אם אני הבורא, אני יכול להחליט למשה מה הוא... אני בורא ואני יכול להחליט למשה מה הוא רוצה לראות ומה הוא צריך להיות. נכון. ועובדה שאני מחוסה מעצמי ואני לא קובע למשה. לא, לא, תגיד, תגיד, אני משה, יש לו ספקות, אבל לא אני הבורא. אתה שתיים. לא, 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 אני לא אומר אני משה. מי אתה? שאתה אומר אני... אני הבורא. אז מה השאלה? וגבור אני אומר לך שאני הבורא, כאילו בלי, זה נשמע כזה מגלומני, אבל בסדר. זה פה זה לא נשמע לנו. אתה הבורא, אתה הבורא, אני בראתי אותך, נעים להכיר. זה שניים. אני חושב בראתי את הבורא. זה שניים. לא, לא, לא שניים, אני מעליו בשרשבת. הוא רק סתר. זה שמעליו מתבקח את זה. לא, הוא תמונה אצלי, זה לא משנה. לא משנה, נו, בסדר, בוא נתקדם. אז מה השאלה, אז מה השאלה? כשאתה אומר אני, אם אתה מתכוון לבורא, מה השאלה? שהבורא לא יכול להיות נסתר מעצמו. אתה בורא, אתה יכול לעשות הכל, לא? נכון, אבל אני נסתר מעצמו. הבורא יש משהו שהוא לא יכול... רגע, אני... רגע, רגע, הבורא שרצה להזכיר אותך, תקשיב, תקשיב, אבל אני כל פעם יעלה לנקודה יותר גבוהה, ואתה תבין שעוד פעם הוא מסתיר ומסתיר ומסתיר ומסתיר. עם עצם הבורא הוא מסתיר. תקשיב, הבורא מוגבל ביכולות שלו? לא. אז מה השאלה? זאת השאלה, איך הוא יכול להסתיר את עצמו? למה לא? כי הוא לא מוגבל ביכולות? למה הוא בוחר להסתיר את עצמו? לא, הוא בוחר לא להסתיר את עצמו. מה כבר, מאיפה נובעת הבחירה של הבורא? להסתיר את עצמו. לא נולד, הוא עושה כאן הוא רוצה. אני לא רוצה, מה זה? אני הבורא ואני אומר לך שאני לא רוצה, ואני לא משה, תאמין לי. אתה הבורא? אני בראתי את משה. רגע, אתה אומר שאתה לא רוצה? לא. אז למה אתה עושה? זו השאלה שלי, איך יכול להיות שאני מסתיר את עצמי? יפה, אז עכשיו אני אתן תשובה. בסדר? התשובה. התשובה הראשונה אמרנו, כל מה שקורה לך, אתה הבורא, אתה רוצה, אתה עושה. למה אתה רוצה? כי ככה בא לך. אתה אגואיסט, אתה טיפש, אתה חכם, מה שאתה רוצה, ככה בא לך. ככה בא לך. ככה בא לך, אתה יכול, אתה עושה, כי ככה בא לך, סוף פסוק. כל מה שקורה היה ויהיה, ככה בא לך, ככה את עושה. זה תשובה א'. תשובה ב' אומרת, עכשיו, אם אנחנו נאחזים בזה, אז הכל מושלם. אני הבורא. עושה הכל תמיד, הכל קרצוני, הכל מושלם, נכון? נכון אבל לך? זהו, אז לא צריך לעשות. אפילו אני לא צריך הצדקה, לא, מה זה משהו שאתה לא יכול לעשות? אתה עושה הכל.
אין משהו שאתה לא יכול לעשות. הוא לא יכול להגיד עצמו, אני רוצה קבלות באוויר, אולי הוא באוויר. הוא יכול, אתה לא מרוכז. הוא, אני כבורא, אני כבורא, רוצה שאליעד לא יוכל לעוף באוויר, מה הבעיה? זה הבנתי. אז איפה הבעיה? אז אני עושה הכל תמיד. אבל הוא עכשיו שואל, הוא אומר... לא, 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 אתה שואל. מה אתה שואל? מה שאני הבנתי ממנו. לא, כן. מה שהוא אמר, אני... מה אכפת לך מה הבנת ממנו? מה אתה שואל? משה עכשיו... מה, הופ, הופ, מה אתה שואל? אין שאלה. אין שאלה, הלאה. עכשיו, אז היבט מסוים אומר, אני הבורא, אני רוצה, אני עושה, אין שום דבר שנעשה נגד רצוני, ככה בא לי, ככה אני עושה, ואף אחד לא יגיד לי מה לעשות. כן, אבל יש עם זה בעיה. אם אתה בורא רב... לא, רגע, שנייה. אם אתה עושה מה שיש מרצונך, זה בעיה, כי אתה עושה דברים אחרים. אבל יש פה שאלה איפה. לא, כי יש לך חוסר. אתה עדיין, אם יש אלוהים רצון... יש לי חוסר וככה אני רוצה. מה הבעיה? אני אלוהים ככה בא לי, מה תגיד? זה מה שככה רוצה. מה לי יצא? כן, אבל יש פה שאלה איפה. למה זה נסתר? לא, זה שאלה אחת. מי נסתר? אף אחד לא נסתר. אף אחד לא נסתר. עכשיו, תשובה נוספת עומדת. מה יש חוק? מה יש חוק? אני הבורא, אני המחוקק. מה זה למה אני מעל החוק? מחר מי יצטרך מי שאולו לך השופט, תגידו אני הבורא, אני המחוקק? מי אתה חושב? מי אתה חושב? מוציא פה משחק כללים, אתה לא מקשיב. אתה לא מקשיב. שמע את הכללים פה, לא מבין למה אתה לא מקשיב. אבל לא מקשיב, אחר לי להרוג מישהו יגיד שאתה מי הבורא. אני מחייב שאתה לא משמע אתה מצא לנו אחר שלך להרצה. אתה תבחר לך מה אתה רוצה להיות בסוף, חכה. מה זה נחרתי? אתה לא עושה לי בחיים, כלום לעזור בחיים, איך להתמודד עם החיים. ואז אתה מציב לכם עולם אבסוטים, מוציא לך כללים, אני הבורא, אני לא בורא. אתה לא מבסוטים. לא, אני שמח את אבסוטים. והחיים זה לא עוזר. אז כולנו שמחים. מה, אני יש לי חוק, נכון? אני מעל החוק. אני מעל החוק. אני מעל החוק. אתה יודע נכון. מה זה מצאתי את החוק? מחר אני בא, הורג את זה, אני שופט, אני אומר לא, אני מצאתי את החוק. איזה צ'וק? אני מצאת החוק, תראה אתה. עכשיו לא מבינים אותו בכלל, לא הבנתי מכם מה הוא אומר. חברים. אתה באת כדי לקבל טיפ אחד, אתה קודם אמרת בכל אחד, רגע, תקשיב, תקשיב. אתה אמרת, כל אחד שאתה פוגש, אתה לוקח ממנו טיפ. בוא נגיד כולם, עכשיו באגע, זה... רגע, אתה לא מקשיב. בוא נגיד כולם, כולם. נראה, תוכל. אתה רוצה להקשיב. כן, בוא, כבר מצב טוב, זה גילוי הרע. רגע, אתה רוצה להקשיב. עכשיו נתקרק, טוב יכול להיות, נו. אני שואל איזה שאלה, אתה רוצה תשובה? בטח. אז אני עונה לך, תתרכז. תרכז כל הזמן. אתה אמרת שכל אחד שאתה פוגש בחיים, אתה לוקח ממנו טיפ, נכון? לא, די, ברצינות, תתת. ברצינות, אני אבורא, אני שם חיים. תקשיב, אתה רוצה שאני אתן לך תשובה, או שאתה רוצה להאחז בכם? יש לך תשובה. אז אני אומר לך. אני נתתי לך, לא, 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 די, ברצינות. לא, אתה לא מדברים, מדברים זה חרוץ. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. אני בהפסקה נתתי לך טיפ. אל תניח שהבנת את מה שהתכוונתי, נכון? נתתי לך, לא יישמת אותו. אתה לא יישמת אותו, אתה בטוח שהבנת אותי, ויש לך מלא שאלות. אבל מי אמר שהבנת אותי? אני אענה לך. אז אני נותן לך טיפ בסיסי. כל מה שאמרת, אני מסכים איתך. אבל גם אני לא התכוונתי למה שאתה חושב שהתכוונתי. זה כמו שהיה בדיוק קודם. כשאמרתי אתה הבורא, אני מסביר לך. יש דקויות. כשאמרתי שאתה הבורא, לא התכוונתי אליך. לא התכוונתי לזה. אתה מוגבל. תכניס את האש, יישרף. תעשה פשע, יצרו אותך. לא התכוונתי אליך. לא התכוונתי למי שאתה חושב שאתה. התכוונתי למי שאתה באמת. תביא את ההבדל, אני אסביר לך. עכשיו, מה זה הבנתי? חבל הזמן. קודם כל הבנת, הבנתי הכל. רגע, שנייה, קודם כל הבנת שקודם לא הבנת אותי. כן, עכשיו אני מבין שאני מבין שאני מבין שאני מבין. אני עונה לי ככה, אין תשובות אלה, אני בעדן. אתה מבין אחד בבריך, זה לא שתיים, אתה מבין? זה שלוש, זה רק שתיים. אתה הבנת, זה שתיים, אתה בורא. אתה לא בורא, אתה כן בורא. אני לא, אני בשור. תעני תשובה שאני אבין אותה. אני אומר לך, רגע, מה קורה פה? זה כמו שאתם רוצים, האחד, העולם, לא יודע לי כלום. אתה עושה שעה, אני בטוח שהוא באמת אני הבורא. לפי מה שאמרתי, אני בטוח שאני הבורא עכשיו. פתאום אני לא הבורא, אני כאילו הבורא. אני כאילו מוגבל, אני יוס. אני שואל שאלה. רגע, לא, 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 לבורא. לא, אז אתה מתכוון, לא, אם אתה לא תתעני לי ברצינות. לעצמי. מי זה עצמי? מה קורה איתכם? אני. שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? תן שם. איציק. איציק. שאתה אומר אני, אתה מתכוון לאיציק, נכון? יפה. איציק
הוא מוגבל, לא יכול לעשות מלא דברים, נולד וימות. ויש לו גוף וכל שם. מה שאתה יודע, מה שדעת על איציק אני מסכים. אני חושב שזה מוגבל. לא, בסדר, זה שינוי. בסדר, משתר. מסכים איתי, נכון? כל מה שאתה חושב אני מסכים. מראש, קונטרול A, מסכים. עכשיו אני מוסיף משהו אחר. אני מוסיף, אתה כמו אצבע בתוך גוף. תחשוב, תדמיין, שלאצבע יש תודעה. תדמיין. עכשיו, שהאצבע אומרת, אני למי מתכוונת, אם יש לה תודעה, לאצבע, נכון? עכשיו, אני מחדש לך, עכשיו, כשהאצבע אומרת, אני, אם השכל שלה יגדל, למי תתכוון? ליד, ואם יגדל, לגוף. אני מחדש לך, עכשיו, כשאתה אומר, אני המוגבל, אתה צריך להתכוון לאני הלא מוגבל. כשאני אומר, אתה הבורא, לא מתכוון אתה, איציק, הבורא, זה אני מתכוון בסוף בסוף. אני מתכוון לומר שאתה האמיתי, אני רוצה שכשתגיד אני, תתכוון לזה. עכשיו, כשאתה מתכוון לזה, אז אין שאלה, כי הכל זה כרצונך. כרצונך שאיציק יהיה מוגבל. איפה אתה בשלב הזה? אתה באצבע, איפה אתה הגעת? אני בשום שלב. אתה בשום שלב, אני מתקדם מאוד יותר. אני יוצא מכאן, אני הבנתי שיש תודעה, יש איציק. לא, לא שומע איפה אתה? שום מקום. שום דבר. לא, לא, איפה שאלה, לא שמעתי פשוט. שום מקום. שאלה איפה אתה נמצא? לא יודע. באיזה שלב אתה רואה מנצ'ו? אה, איזה שלב? בסדר. עכשיו אני יוצא פה מהחדר, הולך לחיים רגילים, בסדר? כן. יפה. אני רוצה ליישם את מה שלמדתי פה בחדר. כן. יפה. אני רוצה לשאול את עצמי, לא הבנתי בדיוק מה, עוד שנה, עוד 100 שנה, אני גם נגדם אוכל. אחרי שחקרת אותה בשום מקום. אני, מה זה עוזר לי? כל ה... אז אני אענה לך. שאני בכלל לא יודע מה זה עוזר לי בחיים. אז אני אענה לך. אם תקבל החלטות, אני לא יכול. לעשות זה אני לא יכול. אני אתחיל להביא שאני באמת אלוהים באיזשהו שלב, אם אני אתחיל יותר מודע, אני אתחיל להאמין בזה גם. אם הוא כבר בטוח שהוא הבורא. שמה, עזוב, אני אתחיל עוד פילים. בואי נראה לי את הפרק הייתי עוד פילים. יש מוסע, רציתי להגיע, אני רוצה להבין מה אנחנו עושים פה. מה אנחנו עושים פה בחדר הזה, מה? גדול, גדול, נענה. אני מנסה לתת לך עוד פרספקטיבות שונות על אותו חיים. אולי תימדנו בין פרספקטיבה, אולי מה אתה אומר? תלמד. קשקוש בלבוש. נכון, מה אמרתי בהתחלה? רגע, ששאלת אותי איפה אני, מה אמרתי? לא יודעת, לא יודעת מה הגרפי. אבל ששאלת אותי בהתחלה, מה אמרתי איפה אני? לא יודע, נכון, שמה? לא, מה אמרת פה, אם אתה תחוש שום דבר, תקום בשיחה, אל תחו, תנות לו איך שהיה עסק מה אתה תתקש. נכון. נכון. יש קורס למד קוד, חברים, יש קורס למד קוד. יום שישי, שעה 12, אני באתי לפה אחרי משחק מתקות. כן, יפה. עכשיו בוא נתקדם. אני אומר כזה דבר, ברגע שקורא לך דבר רע, יש הבנה שזה אני, ויש הבנה שזה אני. בסדר? עכשיו, מה שאני מחדש, שמהיבט מסוים, שאת אומרת אני, שתביני שזה לא רק זה אני, אלא שאני זה הגדול. והוא מתפלא מהסבלנות שלי, נכון? מתפלא סוף הדרך. מהסבלנות? עכשיו בוא נתקדם. אז היבט אחד, לא, זה עובד ככה. את רצית, איך הכל התחיל, שאת אמרת,